אהלן, וואו. אז אני עופר, אני בן 33, אני המנכ״ל של איגי. לפני 20, עוד מעט 20 שנה, יניב, לא נעים, הקמת, יניב הקים את אחד הגופים הכי מרגשים, יפים, מהממים שיש בחברה הישראלית, איגי. זה התחיל מאוד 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 קטן, הוא יכול לספר לכם, היום זה מפלצת. עופר, אתה תעזור לי. אז את המפלצת הזאת אפשר לראות בסרטון. מה שאנחנו עושים... תודה. עוד אחד, אנחנו נהיה יחד, עופר, אנחנו נרגיש אחד את השני, זה יעבוד. עוד קצת לתוך השקופית הזאת. אנחנו עושים... כן, תודה. אנחנו באמת עושים חינוך לנוער להט"בי, אנחנו נותנים פתרונות, אנחנו מייצרים מרחבים בטוחים, מקריית שמונה ועד אילת, מאוד מאוד רחב, מאוד מרגש. יושבים פה כל מיני שותפים שלנו בקהל, היום עושים את זה עם 4,000 חניכות וחניכים. מי שעושה את זה, זה 420, 450 מתנדבות ומתנדבים. זה נהיה כוח מאוד מאוד גדול. וחלק מהסיפור של להפוך את איגי לכוח מאוד מאוד גדול, שאתם, אני מניח, יכולות ויכולים לקרוא עליו, יודעות מה? אני אעשה את זה רק ביכולות. איך? נכון? אם אתן קוראות בספר של יניב, יש שם לאורך כל הספר... המון עיסוק בשאלה הזאת, איך מביאות את הנוער למרכז ואיך מספרות סיפור אחיד בין הפחדים, הלחצים, האהבות, לבין מה שקורה בפרסום, לבין מה שמניע נוער, לבין מה שקורה על המסך, מה שקורה בעיתונים, מה שקורה בטיק טוק. וזאת שאלה שאנחנו שואלות את עצמנו המון באיגי. ואנחנו יכולים לעבור, שקופית. אפשר לעבור עוד אחת, תודה. מסתבר שעוד אחת. עכשיו, זה. מי זוכר מתי זה קורה, הדבר הזה מאחוריי? נשאל את זה אחרת. מה אני רואה פה? את הבית הלבן, אבל הוא לא לבן! איזה קטעים. זה הפעם הראשונה שהבית הלבן היה לא לבן, אחרי זה זה קרה עוד פעם אחת. עם הפיגוע המאוד מאוד קשה בשרלוטסבורג בצרפת, שהוא הפך לצבעי הדגל הצרפתי. אבל אובמה, הנשיא השחור הראשון, לוקח את הבית הלבן וצובע אותו בצבעי הגאווה. מה הוא עושה בזה? הוא לוקח את הסימבול הכי הכי חזק, הכי מרכזי של הדמוקרטיה המערבית, וצובע אותו בצבעי שוויון, הכלה, גאווה, כי הוא אומר, חבר'ה, זה במיינסטרים. עכשיו, למה אני מתחיל בבית הלבן? כי אני חושב, וככה, מגלה מראש את סוף ההרצאה, או את סוף החלק הזה שלי איתכם, שזה דבר מאוד מאוד נכון להבין, גם לגבי עולם השיווק היום. אתן ואתם צריכות להבין שהדבר הזה, הצבעים האלה, הפלואידיות, המשחקיות, אני בן, אני בת, איפה אני, מה קורה איתי, כבר הגיע למסך, הגיע למרכז. ואובמה הבין את זה ב-2015, ובשקופית הבאה אפשר לראות שהקוסמופוליטן הבינו את זה רק ב-2019. מה אני רואה בתמונה הזאת? את הקוסמופוליטן שהוא ממשיג אנשיות.
זה עיתון שאף פעם, לאורך כל שנותיו, לא היה עליו משהו או מישהו חוץ מנשים, עד שב-2019 הם לוקחים את ג'ונתן מ-The Queer Eye ושמים אותו ג'נדר בלנדר, באים אימא של הג'נדר בלנדר. עכשיו, בתוך העיתון, בכפולות, יש עוד ועוד ועוד ייצוגים של ערבוב מגדרי שיונתן, ג'ונתן, עשיתי אותו, הבאתי אותו לארץ, שג'ונתן מביא. עכשיו, הקוסמופוליטן, מי שקצת ככה מתעסקת באופנה, מכירה שהם, משימתם בחיים זה להכתיב טרנדים. הם מייצרים התחלה, זה לאט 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 זולג לעיצובים, זה לאט זולג לכל מקום, וההחלטה הזאת שלהם לפני שנתיים, כולה פעם ראשונה לפני שנתיים, לשים מגדר מבולבל, מעורבב, אמיץ מאוד על השאר, היא החלטה שבעיניי מבשרת המון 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 שינויים קדימה. אפשר להתקדם ולראות שינוי מאוד דרמטי שקורה. זאת חברת פיקס. חברת פיקס לקחה לפני כמה חודשים 6 מהממות טרנסיות. כל הדוגמניות הן טרנסג'נדריות מחוץ לארון, בטוחות בעצמן, גאות, יפהפיות, שהחליטו לחיות את חייהן בצורה הכי אמיתית, ראויה, שמחה, בטוחה שיש. ולא רק זה, הן גם מוכנות להצטלם. ופיקס, שהיא מותג, שחרת על דגלו בעיטה, הניח אותן בפרונט ושם את זה בבגדי, ככה, בבגדים תחתונים, כדי להגיד משהו על מי זאת אישה, ועל מה מותר ואסור, ועל כמה אפשר למתוח את הגבולות האלה. עכשיו, בואו, אני לא בכנס של אנשי חינוך, נכון? אני בכנס של אנשי שיווק. והמשימה שלכם יש בסופה, ברוב המקומות, שורת רווח. וזה הכי בסדר. ואנחנו מתחברים לנקודה הזאת. כי פיקס וקוסמופוליטן, ועוד רגע אני אגיע לדוגמה שבעיניי מאוד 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 חזקה של בנק פועלים, הם לא איגי. הם לא עושים יחד איתנו מתוך איזה אחריות, זאת אומרת, יש פה מימד של אחריות חברתית, אבל זה לא רק מה שמניע את האנשים שהחליטו להניח את הדימויים האלה במרכז הבמה. אלא הבנה, והיא ההבנה שככה ישמח אותי אם נצא מפה איתה, שבנות ובני הנוער נמצאות במקום הזה. הן נמצאות במקום ששואל את עצמו שאלות ושמחפש דימויים אחרים פחות שחור ולבן, פחות מה שאנחנו קוראים בינאריים, גם על המסך שלו. בואו נתקדם עוד שקופית, ונראה את הסרטון, עוד רגע תפעיל אותו, שעשתה חברת סודה סטרים. חברת סודה סטרים, חברה מאוד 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 גדולה, שנמכרה לחברה עוד יותר גדולה שקוראים לה פפסי. זאת אומרת, שוב, לא בדיוק אחי למגזר השלישי ולעולם הפילנטרופיה האלטרואיסטית, כן? יש פה חבר'ה שרוצים לעשות כסף, והם מבינים משהו חדש על מגדר, ואז הם עושים איתו את הפרסומת הבאה עם לברן קוקס, אחת הטרנסיות הכי מפורסמות בעולם. מעניין אם זה יעבוד. עבד. I always knew that my life would become a rainbow story. The world just had to catch up. Let's change the world together.
one rainbow at a time. SodaStream, for the love of tomorrow. איזה הורס. לברן קוקס היא השחקנית הטרנסית הראשונה שמועמדת לגולדן גלוב. היא שחקה בניפטק ובכל מיני, והיא דמות מאוד מאוד חזקה ומוכרת. אחר כך גם הטרנסית הראשונה שהקימה חברת הפקות במטרה להכניס דימויים אחרים לתוך עולם התקשורת ולתוך עולם הקולנוע. וסודסטרים לוקחים אותה השנה להיות הפרזנטורית שלהם סביב אירועי הגאווה וסביב האמירה המאוד מאוד חזקה שהערך העמוק שסודסטרים רוצה לקדם הוא בדיוק אותו ערך של בוא נפרוץ גבולות, בוא נייצר ביטחון איפה שיש בלגן, אבל בקטע טוב, בלגן שמאפשר לי להיות יותר פתוחה, יותר בטוחה אל מול הדימויים שיש לי במסך, כי כשיש משהו שנראה רק כמו שחור או לבן, כמו בן או בת, כמו אחד או שתיים, אז הרבה פעמים כשאני בת נוער או בן נוער, אין לי איך לגעת בזה. אין לי איך לבקש מזה להיות דומה אליי, ואין לי איך לנסות בעצמי להיות דומה לזה. שם, בנקודות האלה, קורות הרבה מאוד... קורים הרבה מאוד רגעים קשים, קורים הרגעים שבהם בת נוער מסתכלת, אגב, זה קשור גם לדימויי גוף, זה קשור להכל. כשבת נוער מסתכלת על המסך ורואה דבר שהיא לא יכולה לגעת בו או לא יכולה להתקשר אליו, אז נכון, יש שיגידו, אני חושב שזה קצת מיושן, יש שיגידו, זה בדיוק ככה מוכרים, ככה עושים כסף. אני חושב שהעולם היום מבין שהנקודה הכי חזקה היא נקודת החיבור בבטן, שבה אני רואה מישהו שהוא ממש כמוני, ואני יכולה להיות כמוהו, ואנחנו יכולים להתקדם. והחברות האלה, והן חלק, הן חברות שהבינו את זה, ובשנים האחרונות עושות יחד איתנו קמפיינים מטריפים, מהממים. תראו, זה לא חברות קטנות, וזה לא חברות שלא אוהבות כסף. כולנו, אני מניח שיש פה נציגים של חלק מהן, אני לא ראיתי את כולם, או אנשים שעובדים עם חלק מהן, או תקציבאים ואנשי שיווק שמרפררים לשאלה איך המותגים האלה נבנו ונבנים, ולא סאפ ולא ריבוק ולא אופטימל ולא אמדוקס, מותגים כבדים, כבדים, אמדוקס זה לא כאילו עכשיו סטארט-אפ מגניב שמחפש את דרכו, זה כבר יש להם המון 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 משקל, וסכנות, ופחדים, וקהלים בארצות רחוקות שלא אוהבים וכן אוהבים, ובכל זאת, ההבנה הזאת, ובראשה, מבחינתי, בשנים האחרונות, בנק פועלים, שאני אשמח אם נעבור עוד שקופית, ונראה את הסרטון, הקמפיין האחרון שהם עשו איתנו. נכנסים לאפליקציית ביט ותורמים לארגון איגי, למען הילדים ובני הנוער מהקהילה הגאה בישראל. עכשיו, ביט החליטו בחודש הגאווה האחרון, ביוני, להשתלט על המסך. ודחפו, אתם מבינים את המשמעויות של זה, אבל היו עשרות רבות של ברייקים כאלה בתוך שבוע הגאווה האחרון, בקשת, במיקומים הכי טובים. מי שרוצה, אני אשלח לה רשימה מאוד מאוד מסודרת, 23.22 בתוך הברייק. זה בנק פועלים, כן? זה הבנק הכי גדול. הוא עובד בחברה החרדית, והוא עובד בחברה הערבית, והוא עובד אצל אנשים שזה לא ממש נוח להם, הצבעים האלה שיש פה עכשיו מאחוריי, ובכל זאת, בהחלטה מודעת, שנאלץ כולנו להסכים, היא לא רק מהבטן הערכית, היא גם מהתפיסה הכלכלית, השיווקית, העסקית, החליט להיות שותף שלנו במשימה מאוד מאוד רצינית של הבאת הצבעים האלה למרכז הבמה. אם תרצו, צביעת הבית הלבן שלנו, צביעת המסך הכי מרכזי והכי יומיומי שיש בתוך כל בית בישראל, בצבעי גאווה. ביט לא רק עשו את הקמפיין הזה, אלא גם לקחו אותנו לשקופית הבאה, שהיא אירוע פרסי הנוער הגאה, איזושהי החלטה שלנו בשנים האחרונות, לקחת את הנוער הגאה ולהגיד לו, אתה תבחר מאנשי השנה שלך.
אתה כבר לא מתחבא, אתה כבר לא בארון, אתה כבר לא בחושך. אתה הולך להגיד לסטטיק ובן אל שהצטרפו אלינו והיו מהממים, ולנבו שיצא מהארון ופרץ עוד דרך מאוד מאוד חדשה גם בתוך כוכבי הנוער, ולנסרין, פה זה אסף שמנהל את השיווק והוא קיבל את ההחלטות האלה. אנחנו החלטנו להגיד לנוער, חבר'ה, אתם מחליטים מי יהיו אנשי השנה שלכם. אתם מייצרים לעצמכם כוח, אתם מייצרים לעצמכם עמדה שכל האומנים הכי גדולים, וכל המותגים הכי גדולים, וכולם יצטרכו לבוא ולדבר איתכם, כי זאת השפה של 2021, 2, 5, 30. השפה שבה, אם נעבור לשקופית הבאה, רן דנקר הוא זמר השנה אחרי שהוא יצא מהארון, שרית יצאה מהארון, אלברט ואסי מובילים קמפיינים ענקיים, אפשר עוד שקופית, אלא לי לא יודעת מי אני, כן יודעת מי אני, לא יודעת מי אני. זו השפה, זה הרגע, רגע שבו מגדר, מיניות, להטאביות, זהות, עולים על המסך, חוברים למותגים מאוד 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 חזקים שמסתכלים טיפה קדימה, עושים את מה שקוסמופוליטן עשו לפני שנתיים, מניחים מגדר מבולבל, מגדר שונה, מניחים ביטחונות אחרים, פחות כבדים, פחות מוצקים, אבל הרבה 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 יותר אמיתיים בקדמת המסך. ואם נשות ואנשי השיווק המהממים שיושבים פה בקהל ייקחו את הדבר הזה ויתחילו לשאול את עצמם איך מפרקים, איך שמים דברים כאלה, קצת יותר שנויים במחלוקת, קצת יותר מרגשים בתוך הבטן, על המסך, וואלה, את שלי עשיתי. תודה רבה, רבה, רבה.